שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון נוסף של Piece of Hebrew. והיום אנחנו הולכים לדבר על יום העצמאות למדינת ישראל, יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, או בקיצור יום הזיכרון, והקשר ביניהם. למי שלא מכיר, קוראים לי דורון. בערוץ הזה אני מעלה לכם סרטונים בכל יום שלישי על נושאים שקשורים לעברית, לתרבות בישראל, לשפה המדוברת. אם אתם לא רוצים לפספס סרטונים חדשים שאני מעלה בכל יום שלישי, אז כדאי לכם להירשם לערוץ. בואו נתחיל מההתחלה. יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, או בקיצור יום הזיכרון, הוא יום שחל כל שנה יום לפני יום העצמאות, וביום הזה מציינים את כל החיילים והחיילות שנפלו, שנהרגו במלחמות ישראל השונות, וגם מציינים את האנשים שנרצחו בפעולות איבה, מה שנקרא פעולות טרור, לאורך השנים, מקום המדינה ועד היום. היום הזה הוא יום מאוד עצוב במדינה. ביום הזה המשפחות של החיילים והחיילות שנפלו עולים לבתי הקברות ומציינים את היום, את התאריך שבו הם נפלו. יש טקסים בכל הארץ, ועוד דבר שמאפיין את היום הזה, זה שיש שתי צפירות. מה זה צפירה? צפירה זה רגע שבו רמקולים בכל המדינה, צופרים בכל המדינה, משמיעים צליל מסוים, כפי שתוכלו לראות כאן. ובמהלך הצליל הזה, כולם עוצרים את מה שהם עושים ועומדים בשקט בזמן הצפירה, שקורית פעמיים, גם בערב יום הזיכרון וגם ביום הזיכרון. ובעצם המטרה זה לתת כבוד קולקטיבי לכל החיילים והחיילות שנפלו במלחמות ישראל, ובעצם לתת זמן מסוים של שקט, שבו אנחנו מכבדים את זכר הנופלים. מיד בסיום יום הזיכרון מתחיל יום העצמאות. אז קודם כל, חגים ותאריכים בישראל הם על פי לוח השנה העברי. כפי שציינתי בסרטון קודם שעשיתי, יש לנו את הלוח שנה העברי ולוח השנה הלועזי, ויום העצמאות חל בה' באייר, שזהו היום שבו הסתיים המנדט הבריטי על מדינת ישראל. לפני שקמה מדינת ישראל, אז הבריטים שלטו פה, וביום סיום המנדט הכריזו על הקמת מדינת ישראל. זה היה בתאריך שנקרא ה' באייר. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. ביהדות יום מסתיים כאשר השמש שוקעת. על פי לוח השנה הנוצרי הלועזי, היום מתחלף בשעה 12 בלילה. ביהדות היום מתחלף אחרי ששוקעת השמש. אז לכן יש לנו תמיד באירועים את הערב שלפני, ערב יום הזיכרון ויום הזיכרון, ואותו דבר ערב יום העצמאות ויום העצמאות. ומה שקורה זה שאיך שנגמר יום הזיכרון, מתחיל ערב יום העצמאות, כי התחלף לנו יום, אז יש לנו את ערב יום העצמאות, ואחר כך יום העצמאות ישר. המדינה עוברת ברגע אחד מהיום הכי עצוב בשנה, ליום שאמור להיות הכי שמח בשנה. בואו נדבר קצת על יום העצמאות, ואחר כך ננסה להבין מה הקשר בין שני האירועים האלה, ולמה עוברים מיום כל כך עצוב ליום כל כך שמח בבת אחת. יום העצמאות בישראל הוא יום שבתון. זה אומר שזה יום חופש לכל האזרחים ולכל המדינה. וביום הזה יש כמה אירועים שקורים. אז קודם כל, בערב יום העצמאות יש את טקס המשואות, שזהו טקס שקורה בירושלים, שבו אנשים נבחרים מהמדינה בכל מיני תחומים שונים,
בעצם מדליקים משואה, שזה מעין לפיד, כדי להראות את התרומה שלהם לחברה, למדינה בישראל. אז זה קורה בערב יום העצמאות. ביום העצמאות עצמו, בדרך כלל פארקים, שמורות טבע, פתוחים ללא תשלום, ואנשים יכולים לבקר בהם. ביום הזה, גם כל שנה ביום העצמאות, יש את חידון התנ"ך העולמי, שזה אנשים שמאוד מאוד בקיאים בתנ"ך מכל העולם וגם מישראל, שמשתתפים בתחרות שנקראת חידון התנ"ך. אנקדוטה קצרה, לפני כמה שנים הבן של ראש הממשלה, בנימין נתניהו, השתתף בעצמו בתחרות והגיע לשלב מאוד מאוד גבוה, אבל לא זכה בתחרות. ישראלים בדרך כלל ביום העצמאות יוצאים החוצה, כמו שאמרתי, לפארקים, לטייל, ורוב הישראלים ביום הזה עושים על האש. על האש זו המילה הישראלית לברביקיו, או שאפשר גם להגיד ללכת לעשות מנגל. אם אתם תסתובבו ביום העצמאות באחד הפארקים, למשל בתל אביב, בגני הירקון, זה ממש כמו ללכת בתוך ענן של עשן, מלא מלא משפחות, מלא מלא אנשים, עושים על האש. מה הקשר בין יום הזיכרון ליום העצמאות? זה לא במקרה ששני האירועים האלה סמוכים, ויום העצמאות מתחיל איך שנגמר יום הזיכרון. המטרה היא להגיד שהמוות של אותם חיילים שנפלו, שנהרגו במלחמות ישראל, היה למען המדינה, למען שהמדינה תוכל להתקיים, ולכן המוות שלהם היה לא לשווא, לא לחינם. ולכן שני האירועים האלה מאוד סמוכים. יש על הנושא הזה הרבה מחלוקת והרבה ויכוח בישראל, אם צריך לשמר אותו כמו עכשיו, ולעבור במעבר כל כך קיצוני מהיום הכי עצוב בשנה ליום הכי שמח. גם בתוך המשפחות השכולות יש על זה ויכוח. יש משפחות שכולות שחושבות שזה נכון להפריד בין הימים ולתת קצת מרווח, ויש משפחות שמעדיפות לשמר את המצב כמו שזה עכשיו, מתוך אותה סיבה של להראות שהמוות הוא לא היה לחינם, הוא לא היה לשווא. משפחות שכולות, אלו משפחות שאחד מבני המשפחה נהרג או נרצח בצבא או בפעילות טרור. זה היה הסרטון שלנו להיום, אני מקווה שזה עניין אתכם. אם יש לכם שאלות נוספות על יום העצמאות, על יום הזיכרון, על החיבור ביניהם, אני אשמח אם תכתבו לי בתגובות, וכמובן אני אענה על כל השאלות שלכם. אז נתראה ביום שלישי הבא בסרטון נוסף. ביי.